ליקוטי המרים, ספר התניא, ליקוטי המרים, ספרם של בינונים, ליקוטי המרים, ספרם של בינונים. אנחנו לומדים היום את הקטע של תניא השייך לחב דלת מנחם אב. זה איגרת הקודש, איגרת זין, בעמוד קוף יוד בית, עד סוף האיגרת. התחלת האיגרת שואלת, מה זה מעטוב חלקנו, אשרינו מעטוב חלקנו, מה נעים גורלנו? מהו החלק, מה זה, אם אנחנו זוכים לאלוקות או או לתורה, אז מה זה חלק? האם יש חלק בתורה? התורה זה מכלול אחד גדול, ומה זה גורל? מה פירוש הדברים האלה? אז מפרש בלטניה בקטעים הקודמים, שההשפעות האלוקיות שיורדות, החוכמה האלוקית שיורדת דרך הספירות, דרך העולמות, שגם מחיה את העולם, גם מחיה את העולם. זה הכל יורד בצינורות כאלו, בכוחות כאלו, תרייג כוחות, שהם תרייג מצוות, שהם תרייג החיות, שהקדוש ברוך הוא מחיה את העולם. ולנו יש כלים, תרייג כלים, כדי לקבל את זה. אז החלק זה למרות שהתורה היא כולה דבר אחד, אבל חלקנו זה החלק שאנחנו מקבלים, החלקים שאנחנו מקבלים, תרי"ג, 613 חלקים. ואשרינו, מה טוב חלקנו, שאנחנו זוכים לחלקים הללו. כן, סליחה, ועכשיו אנחנו בקטע של היום, מבררים מה זה גורלנו. אז חלקנו, שאנחנו מקבלים את החלק שלנו בתורה. והנה אף שגילוי זה, על ידי עסק התורה, והנה אף שגילוי זה על ידי עסק התורה והמצוות, הוא שווה לכל נפש מישראל בדרך כלל, הלוא אנחנו מקבלים תורה שהיא תורה אחת, וכל היהודים כולם מקבלים את אותה תורה. כי תורה אחת ומשפט אחד לכולנו. אף על פי כן, בדרך פרט אין כל הנפשות או הרוחות בנשמות שוות בעניין זה. לפי עת וזמן גלגולם ובועם בעולם הזה, זאת אומרת, כל אחד יש לו מצווה אחת, משימה אחת, שליחות אחת, שבזה הוא מיוחד. כל התרי"ג מצוות וכל התרי"ג הנהגות הוא צריך להתנהג, אבל יש אחת שהיא מיוחדת לו, ובזה הוא צריך להצטיין. משפט, כן, כמו שכתוב, כמאמר חז"ל, שאלו, אבוך במאי אבי זייר תפי, אז שאלו אותו, אביך, במה היה זהיר יותר, כלומר, מצטיין בזהירות במצווה, אמר לו בציצית. מה פירוש? שבמצווה ציצית הוא הצטיין. למה? הוא הידר במיוחד. למה הוא הידר במיוחד? כי זה המיוחד שלו. וכן אין כל הדורות שווים, כי כמו שברי האדם, כל עבר יש לו פעולה פרטית ומיוחדת, העין לראות והאוזן לשמוע, כך בכל מצווה מאיר אור פרטי ומיוחד מאור אינסוף ברוך הוא, וכל אחד מקבל שיש לו
דבר, שליחות מיוחדת, תפקיד מיוחד, לא רק כל פרט, אלא כל דור גם. אז בזה הוא צריך להצטיין, בזה, זה העיקר השליחות. עכשיו, בכל מצווה ומצווה של האדם מחויב לעשות ועושה, הוא מקבל אור של אותה מצווה. לכל מצווה יש את האור, את ההשפעה האלוקית המיוחדת לאותה מצווה. וכמו שיש, כמו שיש לכל עבר פעולה נפרדת, העין לראות, האוזן לשמוע, ככה באותה מידה, לכל מצווה יש אור פרטי ומיוחד שבא מאור אין סוף ברוך הוא. ואף פה יש פעם, אומר בעל התניא, שכל אחד צריך לקיים את כל התרי"ג מצוות במשך חייו. ואם הוא לא הספיק חלק מהמצוות, אז הוא יבוא בגלגול עד שיגמור את כל המצוות. ואף שכל נפש מישראל צריכה לבוא בגלגול לקיים כל תרי"ג מצוות, מכל מקום לא נצרכה אלא להעדפה וזהירות וזריזות יתרה, ביתר שאת ויתר עוז. זאת אומרת, כולם מקיימים את כל המצוות, אבל יש מצווה אחת שנפל בחלקו של האדם הזה לקיים אותה בצורה מיוחדת, ביתר שאת ויתר עוז, כפולה ומכופלת למעלה מעלה מזהירות שאר המצוות. וזהו שאמר באבוך במאי אבי זייר תפי, לא במאי אבי זייר, הוא היה אבי זייר, היה זייר בכל התרי"ג מצוות, אלא זייר תפי דווקא, יותר, הוא הידר בזה. והנה יתרון האור הזה, הפרטי, לנשמות פרטיות, אינו בבחינת טעם ודעת. למה אביו היה צריך להצטיין וקיבל כוח מיוחד בציצית, ולשני בצדקה, ולשלישי בתפילין, וברביעי בנודם לחברו. זה לא, אין לזה היגיון. זה יורד מלמעלה. אינו מבחינת טעם ודעת מושג, אלא למעלה מבחינת הדעת. שכך עלה במחשבה לפניו יתברך, ודוגמתו למטה הוא בחינת הגורל ממש. מה זה גורל? אין לזה היגיון, למה זה יצא ככה, זה יצא ככה. זה בא, זה גורל. זה במקרה כזה. אז גם למה אני יש לי מצווה זאת ולך יש מצווה זאת להצטיין בה, זה כמו גורל. אז ישרינו מה טוב חלקנו, זה החלק שלנו בצינורות התורה, חלקנו בתורה, ומה טוב מנעים גורלנו, שהמצווה המיוחדת שהקדוש ברוך הוא יפריש, יעד אותה רק לנו. יהי רצון שנזכה למלא את שליחותנו, אין השליחות הכללית של תרי"ג, ואין השליחות הפרטית של כל אחד ואחד. כי הרבית טובות אליי, טובות אליי, כי הגדלת חסדך עליי, חסדך עליי, כי הרבית טובות אליי.